אוקיי. היי, קודם כל. אנחנו מהקאסט. רן וחצי. ניסיון רביעי. אחרי משטרה, הרבה חומר, המון אנימה והרבה סופגניות. חנוכה. אז זה הסקיט שלנו. של רן וחצי. רק שתדעו, מראש אנחנו הולכים להביא סוג של קיר כדי שהדמויות יוכלו להתחלף דרך זה, כי רן מבן, רן מבט, בעייתי. אז זהו, וגם קומקום אנחנו נביא, פשוט אין לנו את זה פה, כי... אופיר? בחוץ. אז זהו, וסליחה מראש על פוטובומרס, משטרה, או חברי צוות הדיסלקטים שלנו. ומאוד סטלנים. קצת. אוקיי. ביי. רן, מה? אגנה! תפסיק להפוך לבד כדי לקבל אוכל חינם! מה? את מקנה, קנה. ממש לא. רן, מה? התגעגעתי. וואי, רן, מה? תתרחק משם פה! די, תפסיק! רן, מה? הקנה! רן, מה? הקנה! רן, מה? הקנה! פיצ'ון! אתה! פיצ'ון! או, הנערה בעלת עצמה! הקנה! הנערה בעלת עצמה! הקנה! צמה? אני לא יכול להחליט! מה? הקנה, בואי נברח מכאן לפני ש... ריוגה? מה כל הרעש הזה? רן, מה? אקנה, ריוגעים. אנחנו להתחתן. לא! רן, מה? חסר בושה שכמוך! לא נבחרות! מה קרה כאן? רן, מה נפצע שוב? שלום, דקות. היי, קסמי. עזוב אותי! אתה צריך לבדוק את רן. תן לראות. עזוב אותה! רן, מה בוא? רן מה? חזור הנה! רן, לא! קסומי! רן מה? אני אתפוס אותך! טוב, אז זו רן מבט שלנו. היי! זה ריוגה. היי! שמפו. היי. אנחנו נמצא את האחרים. זה הרן מבן שלנו. קזומי. דוקטור טופו. אני רגע לכם לשמוע את זה. אתה, אנש, מי אתה? אני? קונו. קונו. הסקסי הזה. ואני הקנה. היא הקנה, זאת הקנה הסקסית שלנו. חלטותה. ומוס. יש לנו את מוס. רגע, מוס! מוס! תגיד שלום למצלמה, זה מוס שלנו. מה זה מוס? לא, גם לחולצה! למה? ויש לנו את להיות לבד! הנה דוקטור טופו, תגיד שלום. לא, איזה קטע, אבל אני רוצה... וזאת קסומי. זה הקאסט המדהים שלנו. זה המטומטם שלנו.